כמו למעשה, אפילו אם מגיע עם כל עם ישראל ביחד, הוא שמע להיצה של חושי או ארכי, לא שמע להחיתויפל שהתאבד, תורת תחתונה, כולם הולכים ללחוד עכשיו את דוד. כן, אבל הם נתנו להם אוכל, אני תשכח, ויקם כן, את דוד. כן, אחרי שהם עברו את הירדן, עברו להגיעו לארץ הגילוד. ויקו את דוד, אסרו מאשר איתוי. כן. ויוסם עליהם סורי אלופים וסורי מאות. איזה סורי אלופים? כתוב שיצא עם 600. 600. מה זה סורי אלופים? איך נולד כל כך הרבה? אני חושב שאולי הוא הגיע לארץ הגילוד, יצטרפו אליו חבר'ה משם. זה יכול. זה האפשרות היחידה. או שבדרך, כתוב שהם יצאו עם 600. כן, כן. אולי עוד אנשים הגיעו. סורי אלופים? זאת אומרת, כל הצבא שלו נהיה עם אלפים? סורי מויז. יודחס שמואל בית שמואל בית פוסק א פג כן אבל אנחנו למדנו שהוא יצא לגולוס הוא יצא עם 600 אנשים איתו איך נהיה כל כך הרבה לא יודע וישלח דוד את סאום השלישיס ביד יויוב שליש מה זה סאום? ביד יויוב הוא חילק את החבר'ה שלו לשלושה חלקים כמו ינקב הובינו והשלישיס ביד אבישי ינקב גם עשה שליש? כן, שלוש מחלות, זה עבד. שלוש מחלות. אז מה עושה כמו ינקר? שלישיס ביד יויוב. כן. שלישיס ביד אבישי בן צרויו אחי יויוב. כן. והשלישיס ביד איתי הגיטי. איתי הגיטי זה לא גוי? איתי הגיטי זה לא גוי. אני שואל, אני רק שואל. מה? יכול להיות, אבל לא... אני שואל, אני לא יודע, אני לא זוכר. אני זוכר שהיה מישהו גיטי היה, שהוא הכשיר את עבוד אזור או משהו, אני זוכר. אתה זוכר משהו שהיה עם עבוד אזור? יוצא יצא גם אני עמוכם, אני גם יוצא איתך. תודה רבה, ברור מה. הוא המפקד, מה. והיו עם הרום, לא יתצא. כי אם לא יסנונוס, לא ישימו אלינו לב, והם ימוסו חציינו, לא ישימו אלינו לב, כי אתו כמוינו עשור האלופים. ואתו תואב, כי תהיה לנו מאיר לעזור. הם אומרים לו, אל תבוא איתנו ביחד? אל תבוא איתנו, כן. למה, למה, למה? תתחבא לבד כאילו? או תתחבא לבד, אבל לא ישימו, כי אם לא ישנונוס, אם נענוס, לא ישימו, אף אחד לא שם לב עלינו אם אנחנו בורחים. ואם ימוסו חציינו, אם אפילו חצי נמות, לא ישימו אלינו לב, אף אחד לא אכפת. אבל אתה, כי אתה כמוינו עשור על אופן, אתה שווה אצלנו כמו 10,000. ולכן? ואם תמות. ואם, ואם... אז למה הם אומרים לו, אל תדבק אלינו, כי אנחנו... כי אם תהרוג אותך... גם ירו חצי, הם לא ירגעו, ולכן, ולכן... והטוטוי, כי תהיה לא... ולכן, אז מה הוא רוצה? תישאר, תישאר. תישאר לבד? כן, אל תבוא איתם. אנחנו נרוג כבר אותם, אל תבוא. הבנתי, טוב. טוב. והיום הרע עליהם המלך, אשר ייטב ביניכם איזה. מה שאתם אומרים לך? הוא אומר, הוא לא נותן פקודות כבר. ויעמוד המלך על יד השער, וכל אום יוצאו למי יוצאו לאלוף. הוא נשאר, הוא נשאר. ויצא במלך את סיויו ואת אבישי ואת איתי לימו, הם השלושה המפקדים. לאט לי לנער לה ושולם. אם יקרו לפניכם במלחמה, חמלו עליו, אל תרגו אותו. כאילו תביאו אותו שבוי, אל תרגו אותו. אם יקרה לפניכם במלחמה, אם תמצאו אותו, תחלו עליו. אם אבשלום למעשה יבוא ביחד? תחמו עליו. וכל עום שומו בצו ואת המלך את כל העשור מר דבר ושולם. כולם שמו. שלא להרוג את עצמו. לא להרוג, לתפוס את אוכל. כן, לתפוס את אוכל. כן, כן. לא. לנער הוא קורא לו, מעניין. כמו היה זה, אני יודע. שהוא היה כל גדול, כן. ויצא אום הסודה לקרס ישראל, ועתי המלחומו ביער אפרון. שם זה המקום שהתקוטטו. למה? אבל אמרנו שכבר אנחנו באיזה רגיל עוד. הוא עבר את הירדן. שואל רשת הקושייה. באמת? כן. ומאיכון אויו יער לאפריים בעבר הירדן מזרוחו, שלו ניתון שום חלק אלו לבני גוד ולבני ראובן ולמנשה, אלו מתוך שאיסטו... מה הוא אומר בעברית? אז אני אראה את התשובה. מתוך שיהושע עשה תנאי שיהיו מרים וחורשים, ואויסו אויו יער סומך לאפריים, אלו שהירדן מאפריים, ואויו מרים שאומרים זה מניקה אפריים. הוא אומר שיהושע בן נון עשה תנאי שיכלו ללכת לאכול, בחרושות. מצא תנאי. והיער של... הזה היה סמוך לאפרואים. טוב. ככה שמתאר. לא הבנתי, טוב, הלאה. ואינו כפו שם עם ישראל לפני עבדי דוד. דוד, מאות אלפים. או הורגים, הורגים. מה, מאות אלפים נהרגים? זה שלום דק, לא כתוב כמה. ואינו כפו שם עם ישראל. טוב, מייצר שהוא נשאר משול. זה מה יש לחבר'ה שדוד מנצחים את זה? מנצחים, ואתי שמה מגיף וגדול ב-20 אלף. עשרים אלף. עשרים אלף הרוגים. מלחמת אחים. מלחמת אחים. ואתי שמה מלחומן מפוצץ על פני כל אורץ. כן.
על פני כל האורץ. בסיס כל האורץ, משלוח נעלה. והתרחב, התרחב כנראה, נו. משלוח צריך נעלה ארתה. נו. וירב היער לאכול באום מאשר אוכלו אחר. מה, וירב היער? לאכול באום, חי יזרויז שביער אכלו יותר מה שאכלה החרב. כמה אכלה החרב? לשלום אלף, החיות אכלו יותר מה... את עם ישראל שבא ללחם את דוד, החבר'ה של אפשר לא יהיו. בונה והיער. היער. איפה זה היער? איפה יער אפרואים, ושם החיות של היער אכלו בהם יותר ממה שהם הרגו. זה משהו שמימי, רוחני. ודאי, וזה שכמות מאות על... כמות ומנט שמייחה, זה ארגן. אפילו איינגל לא מראה. זה כמות קטנה. כמה חבר'ה יש לדוד שמנצחים כל כך הרבה? ויקור אבי שולם, פגשו אותו לפני הגדול. ואבי שולם רוכב על הפרד. אופה. ויובוי הפרד, תחת סוי וחוי לו הגדולו. מה זה? תחת העץ, והיחד הגרוי שבו אילו, הראש לא נתפס באילה, ויוטן בין השמיים ובין אורז, והפרד השטח טוב ובו. הוא ככה נתלה... מי, הראש שלו? הראש שלו נתלה על העץ. מזכיר לי, מזכיר לי. מי זאת אומרת, אבל הפרד לא אוהב טינדר, די אור, צריכה גם טינדר, זה מי אלכסים. מזכיר לי, אם יש מישהו, זרק אותו, והוא פתאום נשאר ככה, שיש את הסיפור לכן, יותר מוכר, טוב? הלאה? ויאר איש אחד, ויגד ליואב, והם היינו ראיתי את זה, אבל שולם טולי בו אילו. וואו. אני רואה אותו תולה. זה לא להאמין. פתאום, כשמור חוזה כאן ניסים, ממש ניסים. מה שאומר, אומר רבי סיינו, שול הפכה בו, לא קוצר, הוא רצה ככה להוריד מעשה, והוא ייפול על הרצפה. הוא רצה לקחת את התר. את התר, ולחתוך את הענף, וליפול, כן? ורוג הענם, צריכו תחתוב. הוא לא ידע מה לעשות. מי רג הענם? אבי שולם. הוא לא יודע, הוא לא רצה ליפול למטה. זה מראה של רשם. הוא צריך להגבול את השם. הוא רצה ליפול לארץ. הוא רצה לקחת סכין, לחתוך את השערות, ואז הוא יפול על הרצפה, ושולם על עזרון. הוא רואה את הגיל לא למטה. הוא כבר יותר טוב ככה, הוא כבר לא יודע מה לעשות. אז הוא אומר, ואם הוא איש, איפה? והיה רשך עוד אגד לוי, ואם הוא יאהב לו איש המגד לוי, והנה רואי זו, מדוע לו יקיסו איש המורות שם? יפה. בולה לא עושה לך עשור, כסף וחגור ויחוס. למה לא הרקת אותו? למה הוא שדוד נתן הורה לו לרוב? זה מה שהוא עונה. והאם ראי של יואב, ולא עונה איך לשוקל על כפה אלף כסף, לא יש לך יודל בן המלך. כי באוזנינו ציווה המלך אויסחו וסבישי, ועשית עלינו, שימו מי בנה הרבה ושולם. למה יש אסור לי לעשות את זה? דוד עושה לעשות את זה. מיליון שקל לא מעניין את זה. יפה, נו, נו, נו. או יוסיסי בנאף של שקר. מה אתה רוצה? וכל טובו לא ייקוח את בן המלך, המלך ידע שאני הרגתי אותו. ואתה תסייצב מנגד. ברור, אתה לא תהיה לטובתי. ברור. שלא הייתו שאין עם יד המלך. ברור. והיום היויון, לא יכין הרחילו לפונך. לא אבקש עוד בקשה ממך, כי אני אלך. אתה לא רוצה, אני אלך. מי אמר, כן? כן. הוא יכין לפונך, אני אלך. כך אומר, לא אבקש עוד בקשה ממך, כי אני אלך. תודה רבה, נסתדר לבד. לך, לך. ויקח שלוש השבות של בקפלן. יואב בן צרויה. יואב בן צרויה לקח שלושה השבות. הרמטכ"ל של שר הצבא של דוד, לא מקשיב לדוד. לא מקשיב לדוד, ולוקח שלושה שבטים בקפו. מה זה שבטים? מקלות, מקלות. מקלות. אל תשכחו שאבשלום שרף לו את השדה. האביר שמען, את זה אתם זוכים. הוא שרף לו את השדה בשביל ש... מה זה? שבטים? אני לא יודע בדיוק. להב וראשי דרדף. מה זה דוד? ולהב וראשי. המסר. העוז ואת המסר. סכין גדול כמו שאומרים. לא. כמו חליטות היו. ויזכורים בלב הראשון. אבשלום תלוי חי, הוא ממש עם העיניים פתוחות, הרב הירשמן. והוא ככה מגיע אליו. עם שלושה, הוא תקע לו בלב. עודנו חי בלב אילו. נו. הוא עוד חי. כן. ויסוי בו עשור הנאור אם לא יסק ליועיל. הוא עוד חי, ממשיך עם הסכין להיות חי. ויקו את זה ושומע מהם יסוי, עשרה נערים. הם השלימו את המצב. אוהו, ויתקע. ויתגיור והשויפו. ויושבו מדויף אחרי ישראל, כי חוסך... העם ישראל, יודעים שאפשר להימד, זהו. כי חוסך יויו וסהום. מה זה כי חוסך יויו וסהום? מונה, מונה. הוא אמר, לא צריך. לא צריך אותה. ויקו את זה ושולם. וישלו חיסוי ביער על הפחס הגודוי. ויציבו לו פגל אבון עם גודל מאויד. וכל ישראל נוסו איש לא אלו, יאללה, אין אבי שולם, שלום. ואבי שולם לוקח, מתי שהוא חי, תמיד, תמיד זה ככה, תפני כן. ויעצב לו בחייו את מצב עץ אשר בעמק המלך, כי הוא אמר, כי אין לי בן, ועבורי זכיר שמי. ויקרא למצב עץ על שמוי, מה שאתה יודע היום. הוא עשה איזה... והנה כאן, יד אבי שולם. ליד כאן, ויקרא לו יד אבי שולם עד היום הזה. באמת, עד היום הזה באמת, נכון? כן. עכשיו.
בחמד בן צודק אומר... צודק הקויים. כן. אורוצו לו ואבסרו אס המלך, כי שפוט ידינו מיד דוי וברוך השם התפטרנו מהבשון. אבל זה בשורה רעה, שבן מת. היום לא יש בשורה אותו היום הזה. נכון. הוא בשר אותו ביום האחר. נכון. והיום הזה לא תבשר, קלקים מן המלך מת. נכון, הוא יצטר על זה, לא? צורת שואה אחרת, לא על זה. הוא היום יואב לקושי. והיום יואב לקושי. מי זה קושי? או... איש אחד. קושי אחד. הגמרא אומרת, כן, הגמרא אומרת שמכאן לומדים ביורות, שצריך לעשות את הברוכה קודם, עוד רגע. טוב. והיום יואב לקושי, לך אגד למלך אשור איזו, והשתחו קושי ליואב ביורות. מה זה קושי? אולי מישהו אומר מה זה קושי? רב אברהם, אתה רואה משהו? מה זה קושי? אומר, הרד"ק אומר, מבני קושיה ונתגייר. או אפשר שהיה ישראל והוא שוחד כקושי. לפי כוח לקרוא מויסו קושי. אז למה איתי עבר יום? למה הוא אומר לו לרוץ? הרי הוא אמר לו... לא, מה, לך אגד... לא להתרגז, שלא יתרגז עלינו, שיתרגז על הקושי. טוב. וישתר ויורץ, ויוסף אוי דחמאז בן צודק, ואומר על יואב, ואימא, אורוץ עונו גם אני אחרי הקושי. אני גם ארוץ אחריו. אני גם אתקן אותו. ואימא יואב, לא מזה אתה רוץ בני, הוא לא יכול עם בשורו מויצה אצלך. אין מה אתה שכר בשורו מצוי היום. מה אתה הולך להגיד? שהקושי יגיד. כן. ואימא אורוץ, ואורץ החמאס דרך הכיכובה יעבור את הקושי. זה הפוסק שהגמור תמיד נביאה. הוא רוצה כאילו להראות, אני מביא את החדשות ראשונות. הוא קדם את הקושי. ויעבור את הקושי, הוא קדם. המנמחת הברוכה פרדי מיצי. ושתידו ויעבור את הקושי, את ה... הלבול ויעבור בית אספר. אויבר, אויבר, רסיוסו. דודם יפה, ויעבור את הקושי. אז זה איזו גדירו, אל למול, אתה יודע כמה פעמים זה כתוב. ודוביד יושב. ודוביד יושב משני השעורים. אין את שעורים? נו, שאמרנו אז, מתי שהם הלכו. השערים? שני שערים? לא זוכר שערים. איפה אמר? הוא שומע בקולנו. לא זוכר שערים. בוא נראה. ויעמוד השם ליד השער. הוא רואה שעורים מאוד טוב. טוב, הלאה. ואי לך צויף אל גג השער לחויבו, ואי ססינו ויאמני, יש רוצה ועדו, רואה איש רע. יש איזה צופה, איזה מפתח, מפתח. ואי מה המלך, אם לבדו, בשורו בפיו. אם הוא לבדו, יש איזה בשורה. ואי לך הולך וקורא. הוא התקרא. ואי צויף איש אחר רוץ. עוד אחד. ואי הקושי, ואי כעצוף אל השואב, ואי יש רוץ לבדו, אמרו לך, גם זה מבאסר, שתי מבאסר. טוב. ואי מהצויף, ואני רואה את מרוץ הסוגי שלו כמרוץ הסחמאז בן צודק. הוא נראה כזה... הוא ואי מהמלך איש טוב זה, אבל בשורו טוב היום. בשורו טוב היום, איזה בשורה טובה. ואי כוח החמאז, אמר לה, המלך שלום. מה? הוא בא אל המלך שלום. כן, ואי כוח? רגע, משהו. ואי כוח החמאז. ואי כוח צויף, משהו כאן לא ברור. הוא רואה שאתה אנשים... הבנתי. הראשון זה החימץ. אז הוא רואה שאתה אבד, כי החימץ הקדים אותו. כן, כן. ואימא, למלך שומם, ואתה לא מלך הפר מאורצו. כן, כן. ואימא, ברוך אדינו אליך. מי, ושתכון המלך, כן. אז שסיקר זה אנושים, אשר זה באדיני המלך, ברוך השם. למה זה אנושים? יש לו שכל מה להגיד, הוא לא רצה להגיד. רגע. עוד לא מרף שולם. ואימא, המלך שולם על הנער למשולם. ואימא, החימץ, רואי סיר המון הגודל לשלוח אסבד המלך יויו וסבד חוב. לא יודעת אם הוא שלחו איזה... שלחו את עוד מעט קושי יבוא בזה, זה משהו. לא, אסבד המלך יויוב. לך, ששולח... שלח אסבד המלך יויוב. אז הוא אומר שראיתי שיואב משהו בעניינים שם. אני שובר שזה מיקרו מסורש. מה קורה כאן? יויוב, אסבד המלך וסבדך. עוד מעט, ארוץ אחריים, אני אומר לך. הוא שלח את מישהו להגיד, ואת עבדך על עצמו אומר. ולא ידעתי, הוא שלח אותי, עוד מעט הוא יבוא, הוא יגיד לה. ראינו משהו כאן ברור טוב, הלאה. ואימא המלך סוי וסייצף כוי תעמוד ואייסוי ויאמד, חכה. והנה הקושי בו. ואימא הקושי, בזר אדוני המלך, כשפוט לך אדוני היום יד כל הקום הלכו. ואימא המלך הקושי, השולם הנער ושולם. ואימא הקושי, יהיו כנה אוי ואדוני המלך בכל אשר קום הלכו לרוב. ככה. הקוש? כן יאו יבדו כל יבי אוכל השם. כאילו הוא לא אומר לו מת. זה מספיק. הבנת? הוא לא אומר לו בפורש. אבל מה אמר לו? שכן יאו יבדו כל יבי אוכל. רצה לומר, הלוואי כל אויביך, בקלות עליך יהיו כדר. זאת אומרת, שלם שיומוסו כמובן. כגרו עם כל הלוואי. קיצור, דוד הבין שזהו. ברגע אתה אומר, יוטס. הרבי שמה, נהיה מאפשלום מת. איזה מיטה, עם גיינים למטה, תלוי למעלה, דוקים אותו בלב. עוליתי בעד עוד פוסיק אחד. נו, עוד פוסיק אחד. ברגע זה המלך היה לה, אני עשה שם, ויהי וכוי אומר, מלכתם, מי אבשולם, מי, מי אבשולם, מי תלמוסה להתפתח, אבשולם, מי, מי. אז זה זימון. זימון. פעם השמיני, להכניס אותו לגן עד. שהוא הוציא אותו מ... אביר שמן, כמה שהוא רדף אותו וביזה אותו. שמואל לבוא. אבא אוהב את הרבה. שיבו דאסקי משיבו מדורגי אינם, וחד דאייסי לאלמדורס.
יצחק מבקש על איזו, ודוד מבקש על המשנה. אבל הוא לא יצחק לציר טוב. לא משנה, יצחק.